מדובר בתאונת דרכים קשה מאוד בין מיניבוס למסעית. הגענו במהירות למקום התאונה והתחלנו במיון ראשוני של הפצועים, תוך כדי פעולות חילוץ של הפצועים שהיו לקודים בתוך המיניבוס. הענקנו להם טיפול רפואי ראשוני מציל חיים שכלל חבישות, כיבועים ומתן תרופות. אישה כבת 60 ואישה כבת 25 היו לקודות כשהן סובלות מחבלה רב מערכתית. הן הורדמו והונשמו ופינינו אותם בניידות טיפול נמרץ של מד"א לבית החולים כשמצבן קשה מאוד. גבר נוסף כבן 60 נפצע באורח קשה והוא פונה מהמקום על ידי מסוק של מד"א שנחת במקום האירוע. המסוק המתין עד לחילוץ ממושך של הפצוע. בנוסף, שתי ילדים נפצעו באורח בינוני ו10 נפצעו באורח קל. כולם פונו לבית החולים תוך כדי המשך טיפול ראשוני ודרכם לבית החולים.